מה נשמע אנשים? כאן זיו, The Next Level, והיום אנחנו באוף סרטון של דברים שלא ידעתם, והפעם על היזם היהודי מרק צוקרברג. אז בואו נתחיל בסרטון. ונתחיל עם הסיפור של צוקרברג שהוא בתיכון, ושם הוא היה שותף ליצירת אפליקציה בשם סנייפס מדיה פלייר, שהיא נגן MP3 שעקב אחרי השירים האהובים על המשתמש ויצר רשימות השמעה על סמך הבחירות שלו, כמו ספוטיפיי של היום. לאחר מכן הוא פרסם את הפרויקט באינטרנט וזכה לאלפי ביקורות חיוביות, ואפילו מייקרוסופט הציעו לקנות את הפרויקט שלו תמורת מיליון דולר ולזכור את מרק צוקרברג כמפתח. אבל במקום לעבוד עבור ענקית הטכנולוגיה, צוקרברג והשותף ליצירתו קיבלו פטנט על הטכנולוגיה והלכו לקולג'. ואם כבר דברים שהוא עשה בילדותו, אז מסתבר שבגיל 12 צוקרברג יצר תוכנית הודעות מיידיות שהוא קרא לה זקנט, כדי שאביו שעבד בתור רופא שיניים יוכל לדעת מתי המטופלים מגיעים אליו. ונסיים את הדברים שהוא עשה בילדותו עם פייסבוק, שמסתבר שכאשר צוקרברג התחיל לעבוד על המיזם, הוא עבד עליו עם כמה סטודנטים נוספים מהקולג', ולאחר מכן המשיך לבד, ושפייסבוק הצליחה, תבעו אותו הסטודנטים על גניבת הרעיון. המאבק לקח 5 שנים, ולבסוף הסתיים ב-2009 עם פשרה בשווי של למעלה מ-60 מיליון דולר. ואם כבר פייסבוק, אז מסתבר שלפני שצוקרברג יצר אותה, הוא יצר מיזם במטרה לגלות מי האדם האטרקטיבי ביותר בקמפוס. כאשר המשתמשים מסתכלים על 2 תמונות של אנשים מאותו המין ובוחרים מי האטרקטיבי ביניהם. אך לצערו, כעבור ימים ספורים נסגר האתר על ידי הנהלת האוניברסיטה בעקבות תלונות של תלמידים על השימוש בתמונות שלהם ללא רשותם באפליקציה. וחברים, אם הגעתם עד לפה בסזרון, אז כנראה שנהייתם, אז זה מאוד יעזור אם תוכלו לפרגם בלייק, וכמובן אם אתם עדיין לא רשומים לערוץ, אל תשכחו להירשם לערוץ ולחוץ את פרומון כדי לקבל את על כל סזרון חדש שלה, ויאללה, בואו נמשיך בסרטון. ומפה נעבור לבסט, כלב הרועים ההונגרי של צוקרברג, שיש לו עמוד מעריצים משלו בפייסבוק עם יותר מ2 מיליון לייקים. ואם כבר עמודים, אז על פי הדיווחים, לצוקרברג יש צוות של 12 אנשים שדואגים לחשבון הפייסבוק שלו, שמה שהם עושים זה לכתוב את הפוסטים שלו ולצלם את התמונות שבסופו של דבר יהיו בעמוד שלו. אבל חוץ מזה שמנהלים לו את העמוד, יש עוד דבר שצוקרברג צריך בו עזרה, וזה צבעים. כי מסתבר שיש לו עיוורון צבעים של אדום ירוק, וזאת הייתה אחת הסיבות לכך שהלוגו של פייסבוק הוא כחול. ומדברים שהוא לא יכול לדברים שהוא עשה. אז בשנת 2011 צוקרברג ביטל בשר מהתזונה היומית שלו על ידי ציון הסיבה שכדי לתרגל הכרת תודה הוא רוצה להיות מחובר יותר למזון שהוא צורך, ולכן הוא לא רצה לאכול את החיות שוויתרו על נפשן כדי שהוא יוכל לאכול אותם. ואם כבר מדברים על דברים שצוקי עשה, אז נמשיך עם זה, כי מסתבר שבשנת 2016 צוקרברג הציב יד לערוץ 365 מייל במהלך השנה, והוא הצליח לעמוד בזה כבר באמצע הקיץ. יפה. ונסיים עם עוד דבר שהוא עושה וגם עשירים אחרים רבים עושים, וזה לתרום. אז צוקרברג הבטיח לתרום לפחות 50% מעונו לאורך חייו למטרות פילנטרופיות, והוא כבר התחיל לעשות זאת כאשר תרם 25 מיליון דולר למלחמה בנגיף האבולה עוד ב-2014. אז הנה כל הסרטון, אני מקווה שנהנתם ולמדתם דברים על צוקרברג שלא ידעתם, ואם אהבתם אני מאוד אשמח אם תוכלו לפרגן בלייק, זה מאוד יעזור, וכמובן אם אתם עדיין לא רשומים לערוץ אל תשכחו להירשם לערוץ ולחוץ הפעמון כדי לקבל את על כל סרטון חדש שיעלה. ואני גם מאוד אשמח אם תוכלו לעקוב אחרי בטיקטוק ובאינסטגרם שלי. אז אנחנו נתראה בסרטון הבא, ויאללה, ביי.